וכמעט כמו תמיד אצלנו, פערים קטנים מהשבוע האחרון. נתחיל בוויכוח שהתנהל אצל אופירה וברקו על האם יש כזה דבר חסינות זמנית. הוא מבקש חסינות זמנית, כמו שאת אומרת. אין דבר כזה. הוא מבקש כסף. תגידי, בוודאי שיש דבר כזה. בוודאי שיש דבר כזה. פייק, זה חסינות כל עוד הוא ראש ממשלה. זה מה שאת אומרת, שמר גולן ואומרת רק פייק ניוז? נו, באמת, את מדברת פייק ניוז. איזה שטויות. אין דבר כזה, לא. מה קרה לכם? הוא לא מאפשר חסינות זמנית. אז יש דבר כזה. כפי שכבר הראינו פעם, יש דבר כזה חסינות זמנית. וזו אכן החסינות שנתניהו מבקש מהכנסת. יש גם חסינות לנצח, מה שנקרא חסינות מהותית, אבל זו לא החסינות שנתניהו מבקש מהכנסת. פייק, פייק, פייק. זה חסינות כל הדור...